שלום, שמי שלומי, ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. היום אני רוצה ללמד אתכם מהם עשרת הדברים שאתם חייבים לדעת באקסל. אז בואו נתחיל, התחלתי בזה רשימה קטנה. אז בואו נתחיל, העתקת מספרים לעומת יצירת מספר רץ. אוקיי, אז כשאנחנו פותחים את גיליון האקסל, ואם אני ארשום פה אחד, אני אעמוד על התא הזה, ואמשוך אותו עם ידית האחיזה, מה שיקרה זה בעצם הוא יעתיק לי את המספרים מספר 1. עכשיו, בהרבה מצבים אנחנו רוצים פשוט לגרום למספר רץ של שורות. אוקיי, אז אנחנו נקליד 1, בשורה השנייה אנחנו נקליד 2, נסמן את שני התאים, ובידיד האחיזה אנחנו נמשוך למטה, ואתם רואים את המספר רץ למטה. ברגע שאני אעזוב את העכבר, אז אני מקבל מספר רץ. אוקיי, אותו דבר בקפיצות שהן לא של קפיצות בודדות, אלא אני יכול גם לקפוץ נגיד בחמישיות. אני ארשום 1 ו-5, וברגע שאני אמשוך את זה, שימו לב שהוא קופץ בחמישיות. אותו דבר גם בעניין של תאריכים. אם אני אכניס כרגע את התאריך של היום, אוקיי, היום זה ה-11 לפברואר, ואני אמשוך בידית האחיזה. ידית האחיזה שאני מתכוון לידית האחיזה, זאת אומרת הריבוע הקטן הזה פה, בפינה, כשאני עומד עליו, הסמן שלי נהפך להיות צלב שחור, ואני יכול ללחוץ על העכבר ולגרור אותו למטה, ואתם תראו שהתאריכים פשוט רצים קדימה. אני עוזב את העכבר, והנה יש לי פה, יצרתי לעצמי פה סדרה של תאריכים. אני יכול כמובן גם פה, לדוגמה, לעשות תאריכים שהם לא עוקבים. אם אני ארשום פה 15 השני, אוקיי, בואו נקה את זה שיהיה יותר ברור, ואני מסמן את שני התאים האלה, הולך לידית האחיזה ופשוט מושך למטה. אתם רואים שיש פה קפיצות שאני סימנתי מראש, זאת אומרת שאני הגדרתי מראש. אוקיי, יפה. בואו נראה מה עוד משהו שאתם חייבים לדעת. מיון נתונים בסדר עולה או יורד. אוקיי, אז בואו נרשום פה נתונים, את זה כבר למדנו לעשות. בעצם אנחנו לא נעשה נתונים עוקבים, אנחנו נעשה נתונים שהם לא עוקבים. סתם אני זורק פה, נגיד 7 ו-6 ו-2, אוקיי, וזה יספיק לנו. עכשיו, ברגע שאני רוצה למיין את הנתונים האלה, בעצם אני יכול בפשטות ללכת לנתונים, ופה באזור הזה יש לי את ה-A to Z או Z to A, וגם אני יכול פה בעכבר ימני, אוקיי, ללחוץ על עכבר ימני, ויש לי פה, יש לי פה מיון מהקטן ביותר לגדול ביותר, אוקיי, והנה הוא מיין לי את הכל. שימו לב שאני לא צבעתי את הטווח או משהו כזה, פשוט עמדתי על אחד התאים בתוך הטווח הנתונים. כמובן שהנתונים צריכים להיות רציפים, אוקיי, רציפים זאת אומרת שלא יהיה לי פה איזושהי תא שאין לי פה נתון, ואז בעצם האקסל מתייחס לזה כטווח ולזה כטווח נוסף. אוקיי, קונטרול Z על המקלדת כדי לעשות undo, לעשות אחורה. אז ככה אני בעצם ממיין את זה מהקטן לגדול, ואותו דבר אם אני ממיין את זה מהגדול לקטן. אוקיי, לחצתי פה, זה מיון מהגדול ביותר לקטן ביותר. אפשרות נוספת זה, במקרה ואנחנו צריכים, יש לנו תאים שצבענו אותם בצבע מסוים, יש לנו אפשרות פשוט למיין אותם לפי הצבע שלהם. זאת אומרת, אם אני אעמוד פה על הצבע ואני אעשה עכבר ימני, אני יכול פה לעשות מיון לפי צבע התא הנבחר עליון. זאת אומרת, תשים לי את כל התאים עם אותו צבע למעלה. נלחץ על זה, והנה הוא זרק לי את התאים האלה, שם אותם בראש הרשימה. יש אפשרות נוספת, זה גם כן בנתונים, במיון. אוקיי, פה אנחנו יכולים לראות
שאני רוצה, אני יכול פה לקבוע, להימיין לפי צבע התא. ברגע שאני בוחר את זה, יפתח לי פה עוד עמודה מסוימת, ואני אומר לו, אני רוצה שתמיין את זה, את הכחול, ותשים אותם למעלה. אישור, והנה הוא עשה את אותה פעולה שעשינו מקודם, בקליק אחד. מקודם עשינו את זה בקליק אחד, היום, עכשיו זה, עשינו את זה קצת בדרך יותר מורכבת. שימו לב שאם אני, לדוגמה, יש לי פה כמה צבעים, לדוגמה כחול וצהוב, חלק כזה מצהוב, ואני הולך לנתונים למיון, אני אומר לו, אני רוצה שתמיין את זה לפי צבע התא, אוקיי, פה בצבע התא, אז יש לי ללא צבע תא, הצהוב והכחול, זאת אומרת הוא ישר מזהה שיש לי פה כמה צבעים, וייתן לי את כל הצבעים שיש לי אותם ברשימה, אני אומר לו את הצהוב, אני רוצה שתשים לי למטה. אוקיי, אני יכול להוסיף עוד רמה, ולהגיד לו, צבע תא, הכחול, תשים לי דווקא למעלה. אוקיי, שימו לב מה יקרה לנו פה. אוקיי, את הכחול הוא שם למעלה, ואת הצהוב הוא שם למטה. אוקיי, אז ככה אנחנו ממיינים את הרשימה שלנו לפי צבעים. אוקיי, מה עוד אנחנו חייבים? זה מיון. זה אמור להיות מיון לפי צבע. בחירת טווח או טווחים באקסל. איך אנחנו בוחרים טווחים באקסל בעצם? אנחנו יכולים עם העכבר שלנו לבחור טווח של תאים. אנחנו יכולים לבחור תאים רציפים, טווח של תאים רציפים. אוקיי, בצורה, אני לוחץ על העכבר וגורר את העכבר על הגיליון, והוא בעצם מסמן לי את התאים, ואני יכול בעזרת, לדוגמה, לסמן את הטווח הראשון, ללחוץ על לחצן השיפט, וכרגע שברגע שהלחצן השיפט שלי לחוץ, עכשיו הוא לחוץ לי, אתם לא רואים את זה, אבל אני לוחץ עליו, ואני אסמן את התא, אני קליק פעם אחת, ותסתכלו מה קורה. אוקיי, הוא סימן לי מהטווח, מהתא הראשון שהייתי, עד לתא שאני הקלקתי עליו. אוקיי, אם אני רוצה לסמן תאים לא רציפים, אוקיי, אני אשתמש בלחצן הקונטרול. אוקיי, אז אני צובע טווח מסוים, עזבתי, הכל, עכשיו אני לוחץ על קונטרול במקלדת, ומסמן עם העכבר טווח נוסף. אוקיי, עכשיו עדיין הקונטרול החוץ לי, כי אני רוצה להמשיך לסמן טווחים שונים ומשונים, ולדוגמה, לסמן אותם בצבע מסוים. אוקיי, כדי לצאת מה הדבר הזה, אני פשוט מקליק פה על הגיליון באחד התאים, והנה, יש לי פה כמה טווחים שסימנתי מראש. אוקיי, בוא נעשה Ctrl Z, זה בעצם ה-Undo. Undo זה בטל עיצוב. אוקיי, Ctrl Z, אתם רואים שרשום לכם פה גם בהערה קטנה. אני אעשה Ctrl Z, ככה אני רגיל. אוקיי, דבר נוסף זה פעולות החשבון באקסל, חייבים לדעת, הרי בשביל זה יש לנו את האקסל. אז הדבר הכי פשוט זה בעצם, אם אני רושם פה 5 ופה 2, אני יכול לחבר את שני הסכומים האלה, אני אעשה שווה. כשאני רוצה ליצור נוסחה באקסל, תמיד, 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 השווה אומר לאקסל, אני עכשיו הולך לחשב חישוב, ופשוט אני מקליק עם העכבר על התא הראשון, לוחץ מקלדת על ועוד, ומקליק על התא השני. שימו לב שמה שהוא מראה לי בנוסחה זה בעצם את התאים, את הכתובת של התא, את הכתובת שהקלקתי עליה, ולא את הערך, שזה דבר שהוא טוב מאוד. נעשה Enter כדי שיחשב את זה. אוקיי? זה דבר טוב, מכיוון שכרגע, אם אני ישנה את זה לדוגמה ל-2, נעשה Enter, שימו לב מה קורה פה לתוצאה של ה-7, התוצאה תתעדכן באופן אוטומטי. עכשיו, זה כמובן דבר פשוט, אנחנו יכולים כמובן לעשות פעולה של חילוק זה הסלש הזה, קו אלכסוני. אנחנו יכולים לעשות פעולה של חיסור כמובן, חיבור, חיסור, חילוק,
וזהו אני חושב, נכון חיבור, וכפל כמובן, נעשה, אם כבר ראינו, אז נעשה גם פעולה של כפל, כפל זה כוכבית, יש לכם כוכבית, אם אתם רוצים זה מעל השיפט בלחצן השמונה, או בצד ימין, למי שיש את במקלדת, את המספרים בצד ימין, ומעליהם יש את כל סימני החשבון, אוקיי? ואני עושה כפול התא הזה, נוחת פשוט מקליק עם העכבר, עושה Enter, ויש לי פה את הפעולת חיבור, כפל. דבר נוסף זה כמובן נוסחאות מובנות שיש באקסל, יש לנו את כל הנוסחאות פה בכרטיסייה הזאת, מחולק לפי נושאים. הדבר המאוד מאוד שימושי זה סיכום אוטומטי. לא יודע שאני נלחץ על סיכום אוטומטי, זה מופיע גם פה, וגם כיוון שזה מאוד מאוד חשוב, הלחצן הזה, משתמשים בו המון באקסל, אז גם שמו אותו בכרטיסיית הבית פה. אם אני נלחץ אני אעמוד על התא הזה ואני נלחץ על סיכום אוטומטי, שימו לב שהאקסל מזהה שיש נתונים מעליו, והוא מסמן אותם ואומר לי מאיזה תא נקודותיים עד, בעצם נקודותיים זה עד איזה תא, אני נלחץ Enter, והנה הוא חישב לי את הטווח הזה. אוקיי? ברגע שאני אשנה פה את אחד הנתונים, הנוסחה כאמור תהיה מחושבת באופן אוטומטי. אוקיי, אז זה פעולות החשבון. עיצוב בסיסי של נתונים ועיצוב מהיר. אז כמו שאתם יודעים, האקסל הוא לא נועד רק לרשום מספרים, אלא גם לתאריכים, גם לטקסט, גם לכל מיני מטבעות של כסף. אז אם אני רוצה לעצב את זה ככסף, אוקיי, אז אני אבחר את הטווח, או אני יכול לפרוט גם את כל העמודה על ידי הקלקה על ראש העמודה, ואני יכול פה לבחור, אוקיי, לדוגמה, את המטבע. אוקיי, מכיוון שההגדרה פה של האקסל היא הגדרה עברית עם שקל חדש, אז הוא כבר יודע שהמטבע פה זה בעצם שקל. אני יכול כמובן להגדיר את זה בצורה אחרת, אם אני אסמן עדיין, אני אסמן את העמודה, לוחץ על העכבר הימני ועיצוב תאים. אוקיי, זה חלון מאוד מאוד שימושי ומאוד משתמשים בו המון, ובקטגוריית מספר אני יכול לעצב לי איזה מספר שאני רוצה. יש לכם פה באמת את כל העולם, אם אני רוצה ארצות הברית, אם זה נקודה או בלי נקודה, זאת אומרת ספרות אחרי הנקודה, שתי ספרות אחרי הנקודה או בלי. אוקיי, נגיד אני רוצה בלי, ואישור. אוקיי, אז הוא הפך לי אותם לדולרים, והוריד לי את הנקודה 0.0, נקודה אגורות בעצם. בואו נעשה קונטרול Z לאנדו. אותו דבר אני יכול לעצב בעצם מספרים, תאריכים, לדוגמה אם אני מכניס תאריך של היום, קונטרול נקודה פסיק, או F, די סופי, סליחה. שימו לב שהוא מכניס את תאריך בצורה של אלכסוני, זאת אומרת עם קו אלכסוני, ככה הוא מוגדר. אני יכול, כמובן, אני יכול גם לשנות את זה, שזה יהיה נגיד, יש אנשים שמשתמשים בנקודה, זאת אומרת 11 נקודה היום, נקודה חודש, נקודה שנה. ואני יכול לעצב את זה גם כן, אם אני לוחץ עכבר ימני, צוב תאים, או פורמט סלס, מי שבאנגלית, ואני יכול לעצב את התאים גם בצורות נוספות. אוקיי? אם אני, לדוגמה, אבחר את הצוב הזה, אז הוא ייתן לי את התאריך בצורה הארוכה שלו. אוקיי. בתוך הדבר הזה ששירתי אותם מקודם, אם אני מסמן עכבר ימני ועיצוב תאים, פה יש לי גם כן כל מיני דברים נוספים, לדוגמה מילוי, לדוגמה גבולות של ה... אם אני רוצה לעשות טבלה לדוגמה, אוקיי, אני יכול לסמן את זה, כל מיני
עבודה על הגופנים, זאת אומרת אם אני רוצה מודגש או לא מודגש, או אפילו עם קו חוצה כזה, שאנשים שצריכים את זה. וברגע שאני בוחר ומסמן פה את כל מה שאני רוצה, אז אני יכול, גם לייצר את, את הזווית של הטקסט, וברגע שאני רוצה לאשר את זה, שימו לב שלא קרה פה כלום, רק עד שאני מאשר את זה, אז הכל קורה. אוקיי, מה עוד אנחנו חייבים לדעת? הסרת ערכים כפולים ברשימה, מאוד חשוב. כמו שאתם רואים יש לנו פה רשימה ואני רוצה להסיר את הערכים הכפולים. איך אני עושה את זה? באקסל 2007 ומעלה יש לנו פה אפשרות של נתונים נתונים והסר כפילויות. הנה זה פה. אוקיי, ברגע שאני חץ על זה, אוקיי, הוא אומר לי שיש לי פה, הוא רואה פה עוד נתונים בצד, אני אומר לו, לא, תמשיך עם הבחירה הנוכחית, הסרת כפילויות, שימו לב שיש לי פה 9 ופה יש לי 9, שימו לב מה הוא יעשה. אוקיי, 11 ערכים כפולים נמצאו והוסרו, 8 ערכים ייחודיים נשארו. אוקיי, שימו לב שגם הנוסחה פה התעדכנה באופן אוטומטי. אז ככה אנחנו מסירים, יש לנו פה חסר כפילויות. חיבור נתוני תאים הכוללים טקסט. אוקיי, לדוגמה, אם יש לי פה, לדוגמה יש לי פה שם, ופה יש לי משפחה, ולי קוראים, לדוגמה סתם, אבי לוי, ופה אני רוצה שיהיה לי שם פלוס משפחה. איך אני עושה את זה? אני הרי לא יכול לחבר טקסט עם טקסט, אקסל לא מכיר את זה. מה שכן אנחנו יכולים זה לעשות שווה וללחוץ על התא הראשון שאני רוצה לחבר. אני אראה לכם שתי אפשרויות, end, אוקיי? זה מעל ה-7, מעל מספר 7. אני עושה גרשיים, רווח, גרשיים, end. הגרשיים, רווח, גרשיים בעצם אומר לו, תשים פה רווח, ומצביע, או לוחץ, מקליק על הדבר השני, על התא השני, או לוחץ על enter, ושימו לב מה קורה. אוקיי, הוא צירף לי את הדבר הראשון, אם אני אשנה פה, שימו לב פה מה קורה. אוקיי, זאת אומרת, הוא חיבר לי את הטקסט הזה עם הטקסט הזה. יש אפשרות נוספת, זה בעצם נוסחה מובנית בתוך האקסל שנקראת אופס, נוסחה אני צריך לעבור לאנגלית, נמצא שנקראת כמו שאתם רואים, ובעצם אני יכול לסמן את התא הראשון, פסיק, התא השני, לסגור, סוגריים ו-enter. אוקיי? ואז הוא צריך לי את התא הראשון עם התא השני. אז ככה אני מחבר בעצם תאים עם טקסטים. ואנחנו לקראת הסוף, נוסחה פשוטה לחישוב הגיל שלי. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל בואו נכניס את התאריך של היום. בתא הזה, מה שאני אעשה זה בעצם, אני אגיד לו, לא, בתא הזה זה היום. אוקיי, מה התאריך של היום? הילד שלי, תאריך לידה. ו-25.8.73. אוקיי, ואני רוצה לדעת בין כמה אני היום, זאת אומרת שאני יכול להגיד לו תעשה את זה פחות זה. אוקיי, מה קיבלתי? קיבלתי בעצם
את מספר הימים שעבר מרגע שנרדתי ועד היום. אם אני אחלק את זה למספר הימים, 35 ימים בשנה, אני אקבל שאני בוא נעגל את זה, כמו שאתם רואים, 40. אפשרות אחרת זה לא לרשום בכלל את התאריך של היום ולעשות דבר כזה. יש נוסחה שנקראת today. today, אם אני אסגור את הסוגריים ואני אעשה enter, בואו נעצב את זה כמו תאריך בתאריך קצרה. אוקיי, שימו לב, בנוסחה, בתא הזה יש נוסחה שנקראת today, ואנחנו רואים את התאריך של היום. כל פעם שנפתח את הקובץ הזה, התאריך הזה יתעדכן לפי התאריך היומי. אז מה שאני עושה זה בעצם, אני אומר לו today, פחות תאריך הלידה שלי, מה שאני אקבל, זה בעצם מוגדר כתאריך פה, בואו נשנה את זה חזרה למספר, ואז אני מקבל מה שקיבלתי מקודם, מספר הימים בין התאריך של היום ועד תאריך הלידה שלי. כאשר אני אחלק את כל זה ל-365, שימו לב להקפיד על סדר פעולות חשבון, מאוד מאוד חשוב, והנה הוא נתן לי את הגיל שלי. אוקיי? אז מה עשיתי פה בעצם? השתמשתי בנוסחת today פחות התא הזה ב-17, שזה תאריך הלידה שלי. אוקיי? כל זה נותן לי מספר הימים שעברו מרגע שנולדתי ועד היום, אוקיי, שזה 14,781, ואני חילקתי את זה למספר הימים בשנה כדי לקבל את השנים, יצא שזה 40. נכון, צודק. אוקיי, ועכשיו אם מי שתוהה איך אנחנו מוסיפים, איך אני מוסיף סמיילי או סימנים אחרים לתא באקסל, אז מאוד פשוט, יש פה בכנסיית השפה, יש פה לחצת שנקרא סימן, ופה יש המון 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 כל מיני סימנים שונים ומשונים. יש לכם פה רשימה עוד יותר ענקית, יש לכם תוכל לבחור פה ממש באמת כל טוב, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, וזהו. ואל תשכחו לעשות לי אוקיי, סגור. אז אל תשכחו לעשות לי לייק, כמו שאתם רואים. ועד כאן. ומי שירצה, אז יוכל לראות את הסרטון הבא שלי, שזה 10 דברים נוספים שחייבים לדעת. אבל זה בסרטון הבא. אז ביי בינתיים, ותודה שהצטרפתם. תעשו רק טוב.